הנה ברוך השם אנחנו נמצאים בימי החורף, הקדוש ברוך הוא ברחמם ברוך הסדר ברא לנו פירות טעימים, פירות הדר. דווקא בחורף הקדוש ברוך הוא נתן את הפירות האלה, יש בהם ויטמין C נגד הצטננות, נגד התקררות. אבל היום הייתי רוצה לדבר על דבר מעניין. אנחנו יודעים שהשולחן ערוך בסימן רש כ"ה כותב שאדם אוכל פרי שמתחדש משנה לשנה צריך לברך על ברכת שהחיינו. והשאלה היא, אם אדם אוכל כמה מיני פירות הדר שונים, כגון תפוזים, קלמנטינות, אשכוליות, האם צריך לברך על כל אחד ואחד ברכת שהחיינו בפני עצמו, או שברכה אחת פותרת את כולם אפילו שאינו לפניו, כיוון שזה נקרא מאותה משפחה. והתשובה היא, כתבו האחרונים, שבפירות הדר, כיוון שהטעם שלהם שונה, וגם המראה שלהם שונה, אם אדם אכל, נגיד, בפעם הראשונה תפוז, יום אחריו הוא אכל קלמנטינה וכן הלאה, צריך לברך שהחיינו על כל מין ומין בפני עצמו, כיוון שיש שמחה שמתחדשת בכל מין ומין. השאלה היא, אדם שעדיין לא אכל מהפירות של הפירות האדר, כגון קלמנטינות ותפוזים וכדומה, אלא כשהוא קנה את זה מהשוק, אפילו שהוא יודע שזה מהתבואה החדשה ולא מקירור, במקום לאכול את זה בתור פרי, הוא מיד עשה מזה מיץ. האם אדם יברך שהחיינו על מיץ תפוזים טרי? והתשובה היא, גם פה אנחנו צריכים לדעת שהמשנה ברורה כותב שיש פה בעיה. כי כדי לברך שהחיינו, צריך לדעת שהפרי הוא דווקא מהשנה החדשה. הרבה פירות שנמצאים כל השנה כולה, כגון תפוחים ואגסים, כיוון שלנו הוא היכר בין חדש לישן, אותו דבר גם זיתים, אותו דבר גם תמרים, כיוון שמגיעים על פי רוב מבית האריזה, ויכול להיות שלפעמים זה כבר כמה שנים נמצא בבית האריזה, או גם אם זה בתוך הקופסאות, אבל כיוון שזה עובר ייבוש, אז אין היכר, לכן לא מברכים על פירות מעין אלו שהחיינו. אותו דבר במיצים. כיוון שהיום יש הרבה מיצים בשוק, אז כיוון שלא יהיה ניכר אצל האדם הרואה שהמיץ הזה הוא מהפירות החדשים, כתבו הפוסקים שאדם כזה לא יברך שהחיינו על המיץ. אבל פה הוא נכנס לספק. כיוון שעכשיו הוא שתה את המיץ של התפוזים, וכעת הוא רוצה לאכול מהתפוז, האם הוא יברך שהחיינו על התפוז או לא? כתב לנו בספר הלכה ברורה, סימן רש כ"ה, שיש פה חשש שספק ברכות לעכל, ולכן הוא לא יברך על הפרי החדש. מה שכן טוב שיעשה, כותב הבן איש חי, שייקח פרי אחר של ברכתו שהחיינו, ויקבל לפתור בזה את התפוז. ברוכים תהיו.